בסייעת הנשמיים מתחילים סימן רש סמר וו דין מי שאיך שיכלוי בדרך ובו יג סעיפים. האדם הולך בדרך, מגיע ערב שבת ויש לו מסעות, הוא לא יודע מה לעשות עם זה. וכמו שכבר למדנו יש איסור שוויסז בהמטוי אסור שבהמתו תיסע עבורו מסע ברשוסו סורבים בשבת. כל מה שלא עצמו אסור לעשות, אסור לו לגרום שבהמתו תעשה. ומלבד זאת יש איסור מחמר. לעבוד ביחד עם הבהמה, להוליך אותה למשל עם מסע. זה להרבה פוסקים מסרו גם בבהמה שלא שייכת לו. כידוע יש גם איסור אמיר אל האקום, אבל כאן נראה שלפעמים התירו איסור אמיר אל האקום. אומר המחאה מי שיבוא בדרך וקידש שלו היום. ואוי אימוי מויס יש לו כסף, ויש לו חמוי רוי, יש לו אופציה אחת לשים את הכיס על החמור שהוא יוביל אותו, וגם יש אימוי אינו יהודי גוי. לא יניח כיסו על חמורי רוי, בני שהוא מצווה על שבישו סוסי. אלא נוי שאין כיסו לעיני יהודי, לא יליכו אלוהי, ולמוץ שבסט בסלוי לא יקחו ממנו, ואפילו לא ינוס על לו את שכר הזו, לא שילם על הגוי. רבי מצדד שאם הוא בעוד יום, טוב שכן ייתן שכר לגוי. ואפילו שהגוי הוא שלוחו לשאה בשבת, הכילו חכמים באיסור אמיר אל-עכום, כיוון שקימלו חז"ל ידעו שאדם בהול על עמונו, ואם לא נתיר לו, יבוא לידי איסור חמור, שהוא עצמו יולידא לדמ� אמנם, לגבי הצלת ממון מדלייקה, כתב השוכנוך לקמון בסימן ש״ד שאסור להציל, אפילו שעלול כך לבוא ידי איסור חמור. וכתוב בירה לוחש לא העם, מה החילוק? על הלדה הסתיספס, כיוון שבכיס, אם לא נטיל לו לתת לגוי, הוא מפסיד את עמונו בידיים, צריך להניח כאן את הכסף. לכן יש לחוש שם יהוו את החילול שבת באופן חמור יותר. ושאין כן בשריפה שההפסד באה מאליו, אין לחוש. לדה הסמות חווה לכמונו כותב, שבכיס אין חשש הם יעבור דרך חילול שבת מן התירה. כי מה שנותנו לגוי שיסיינו בכך מצילו מהפסד. מה שאין כן בדליקה שיש לחוש שכשיראה שיש חפצים שלא יכול להצילם באופן אחר, יבוא גם לכבוד באופן שאסור מן התורה. למעשה, יש מחלוי כזולה בסימן שין שמ"א. מהם התנאים לרשות סורבים? אז התנאי הראשוני שיהיה רחוב רחב, 16 רמה. יש אומרים שכל שנוברים בו 60 ריבוע אנשים בכל יום זה לא רשות סורבים. והמוגנברו מדייק משוכנוך לקמון שהוא נקט כך להלוכה ולפי זה אין מצוי רשוסורבים בזמננו אז לכאורה לפי זה מה התירו לו לתת לגוי שמה הוא עצמו יוליך גם אם הוא עצמו יוליך זה רק דרבונון כותבים האחרוני שבכל זאת גם הדין כך שהעדיפו שייתן לגוי מאשר שהוא עצמו עלול להיכשל בכך שהוא יטלטל אפילו שזה גם רק דרבונון ממשיך המחאה בבאב הפי שנוסנו לגוי משחשיכו מותר התירו אמירה זה רק בדיעבד, כי לכן תחילה צריך לתת את הכיס לגוי לפני שבת, כי הכיס הוא מוקצה. אז מה אמרנו? לגוי ולא לחמור, משום שביס אז בהמתוי. זה הכל כשהבהמה שייכת לו. הוא הדין שהוא שכר את החמור מהגוי, אז ייתכן שגם בזה עדיף לתת לגוי, כי יש שם מי שהשכירות קונה לחומרה, אז זה נחשב כשלו שהוא מחויב בשביתתו. אבל אם הוא שכר גוי, שיוליך אותו למקום פלוני, והגוי מביא איתו חמור, אז הוא לא שכר את החמור. הגוי חיה במזונות או באחריות החמור, הוא גם לא שכר דווקא חמור זה, אם כן פשיטה תשע לא מצווה על שביתת החמור. לכן טוב יותר שלא ייתן את הכיס לגוי ולהניח את הכל על החמור, אך צריך להיזהר שלא יהיה מחמר, כמו שנראה להלום בהמשך, שלא יגער בבהמה שתלך מכלו, או שאר דברים שמחמתה, שמחמת הדברים האלה תלך הבהמה, כי איסור מחמר שעושה מלאכה בשותפות עם החמור, שייר גם בהמה שאינה שלו, כמו שנראה להלום להרבה פוסקים. אם יש לו מסע כבד על החמור או בעגלה, והוא לא יכול לתת אותו לגוי, כי זה כבד, והוא גם הוא לא יכול להסדר מה שנראה בסעיף בייז, שלא יהיה מחמר, שכל פעם יסלק את המסע שתתחיל בימה ללכת. אז מה העצה? להקנות מבעוד יום את החמור לגוי כדין תראה, ואז החמור כבר לא שלו, והוא לא מצווה בשביתתו. אם הוא לא בקיא בדרכי קניין הצריך לזה, יפקירנו את החמור בפני שלושו, או על כל פנים בינו לבין עצמו. אז הוא בלא עובר על שוויסס אז טוי, כי הבהמה איננה שלו, והוא ירד מהעגלה וייזהר שלא יהיה מחמר. אם אחרי שעשה את כל ההיתרים האלו, שמחר הכל הוא צריך להיזהר מאוד לא לתת לגוי או לא להניח על העגלה שום דבר מהחפצים שהוא נטל מערב שבת, כי אסור לתת לגוי בשבת על מנת להוציא, אלא כל מה שהוריד מעגלה יישאר בידם עד מוצאי שבת. אבל, אומר המחאה, בכל ההיתר בכיס שלו. אם מוצא מציע אדם הולך בשבת ורמצ מציע ארנק אז אין הוא יכול לתנולדני יהודי, כי בזה לא גזרו שאם הוא לא נתיר לו אמיר אל עכום, אז הוא יטלטל בעצמו. כיוון שהוא לא טרח בזה, אז הוא לא חייס על זה, והוא לא חושב שאם לא נתיר לו, יבוא לטלטל בעצמו. אלא אם כן בואו ליהודו עם בואו כבר הרים את המציאה מיום שישי, להשתעה וככיסא, אפילו שהוא לא עבד על הכסף, זה כבר כסף שלו. ואז שוב מתירים לו אמיר אל עכום, כי חששו שאם לא נתיר לו, הוא יבוא לטלטל בעצמו. עד כאן הדף היומי.